הכינוס הזה בבית לחם נגמר מהר מאוד, נגמר אולי אפילו לפני שהתחיל. אמריקה היא היה! אמריקה היא היה! אמריקה רסיל היה! אמריקה רסיל היה! זו קבלת הפנים שחיכתה היום לחברי משלחת דיפלומטים אמריקניים שבאו לבית לחם למפגש בלשכת המסחר הפלסטינית בעיר. הפעילים המשולהבים התיחו האשמות וגידופים גם בנציגים הפלסטינים, אנשי עסקים ואישים מעולם הכלכלה שנכחו בכינוס. اليوم مدير الغرفة التجارية يستقبل وفدا رفيعا من وزارة الخارجية الأمريكية ليعقد اجتماعا تجاريا داخل الغرفة التجارية في محافظة بيت لحم. خرج الشعب الفلسطيني في محافظة بيت لحم ليرفض هذا الاجتماع. הדיפלומטים האמריקנים גורשו בבושת פנים, באיומים, לא לפני שרכביהם הושחתו. הזעם על הממשל האמריקני מחלחל מטה לרחוב הפלסטיני. ההחלטה האחרונה של הנשיא טראמפ בדבוס תורמת לקיבוע הנתק המדיני בין רמאללה לוושינגטון בכל הקשור להתנעת התהליך המדיני. واستبعدت نفسها الولايات المتحدة כווסית פי עמליית סלאם. מה שחיזק את התרעומת בצד הפלסטיני היום היה האירוע הזה, חניכת כביש עוקף בשומרון. מעשה ציוני. החזרה שלנו למולדת היא החזרה שלנו למולדת, וזה מה שאנחנו עושים כאן בליבה של ארץ ישראל. במהירות הבזק, במשרד החוץ הפלסטיני שיגרו הודעת גינוי ואמרו כי מטרת הפרויקט היא לחבר את ההתנחלויות לישראל ולבודד את השטחים הפלסטינים. וזוהי כבר תמונתו של נער פלסטיני בן 16 שנהרג באימותים בכפר אל מורייר מצפון לרמאללה. בצהל דיווחו על הפרת סדר אלימה שבעקבותיה נעשה שימוש באמצעים לפיזור הפגנות, האירוע מתוחקר. ועל אף המתיחות המדינית הגואה, קצת נחמה אולי במישור הכלכלי. שר האוצר כחלון עם שרת הכלכלה של הרשות הפלסטינית, אביר עודה, בטקס חניכת אתר לשיקוף מחולות במעבר אלנבי. אני הגעתי למשרד האוצר לפני כשנתיים וחצי, ואז היה סוג של כיפאון ביחסים הכלכליים בינינו לבין הרשות הפלסטינית. בין 20 ל-40 מסעיות עברו ביום, היום הפוטנציאל אבי כ-200. שימו לב למספרים. בתאכיד הדה אל-מסח סייסעד תוג'ר אל-פלסטיניין וסייחפף אל-קיוד ואל-מועקת אל-מפרודה עלה אל-תבדל אל-תיג'ארי וסייחפף מן אל-תקליפה على البضائع من خلال التحميل والتنزيل التي كانت سائدة في الماضي. בשבוע הבא צפוי כחלון להיפגש עם ראש הממשלה חמדאללה, ששקוע עד צוואר בניסיונות לרתום את המדינות התורמות להגביר את הסיוע הכלכלי לרשות לנוכח האיומים האמריקניים.